ההורית שלידך לקחה את זה עוד כמה קילומטרים קדימה. נכון. מה, זו קבוצה בפייסבוק שמאחדת בין רווקים ורווקות בעלי כלבים. בדיוק. זאת תסבירי. קבוצה שקיימת כבר שנה וחודשיים, יש שם כבר 2,000 חברים, והיא בעצם מחברת בין פנויים פנויות, שהמכנה המשותף ביניהם זה אהבה לבעלי החיים. ואני בעצם מארגנת בקבוצה הזאת כל מיני מפגשים ופעילויות. אתם יוצאים לטייל 2,000 איש בכלבים ביחד? לא, כי לכל אחד יש משהו שיש פעילות שמתאימה לו, אז יש גם פיקניקים ויש טיולים ויש מסיבות. וזה בעלי כלבים בעיקר, זה האמת? זו קבוצה לאוהבי חיות באופן כללי. חמוסים יש, גמלים, הכל הולך. איך קוראים לקבוצה? רווקים, רווקות, אוהבי חיות. מאוד מרשים. איך את יודעת שבן אדם לא סתם לוקח כלב ואומר לו בוא כמו וזה, אני צריך להכיר מישהי שתחשוב שאני חם ואז נוטש את הכלב. לא, אם הוא לוקח את הכלב למטרה הזו ונשאר איתו, אז זה בסדר. בסך הכל, האמת שהקבוצה יש בה פורום שמתנהל, ואנשים כל הזמן מתבטאים שם. אני חושבת שאם מישהו שהוא לא באמת אוהב חיות, הוא לא יכול להיות אפילו בקבוצה, כי כל הזמן מדברים רק על חיות. וזוגות שמתחברים יוצאים מהקבוצה? אתם מוציאים החוצה את הזוגות? האמת היא, אני בטח לא מוציאה אף אחד, ואני יכולה להגיד לך מההיכרות שלי, מהאנשים שאני מכירה שהכירו באמת בקבוצה, שהם נשארים. את הכרת? הם נשארים. היה ונגמר. היה ונגמר, הם רבו על הכלב. הם רבו מי יוציא את הכלב. כן, בטח. את אמרת, ואם הוא זורק את הכלב, אז זה בדיוק, הוא לא עמד במבחן מבחינת בת הזוג, או אם היא זרקה, כי אני רואה זוגות שלוקחים חיה, וזה באמת כאילו תרגול בקטן כמו ילד. נכון. רק שזה יותר פשוט. אנחנו לסיום תכף נראה את הכלב מהבוקר, בסדר?